כולם מצטייצאים, כולם כלבים יפים מאוד, והנה הקטן שלהם. וכולם ביחד, קדימה, חבר'ה, קצת לחיות כפיים, לפרגן. תעצרו, תעצרו. רגע. אוקיי. Number 4, please. מקום רביעי. הפודל ה... לבן, הקטן יותר. מקום שלישי. הפודל הענק, הלבן. ובמקום הראשון, הכלב האדום, לחיות כפיים, והשחור כמובן במקום השני, בבקשה. בראבו! מהמם, מהמם, מהמם.